בעזרת השם אנחנו נמשיך את המעשה משיבת הקפצנים, ועכשיו מתחילה החתונה שהבן והבת, הבן והבת מתחתנים, וביום הראשון של החתונה הם היו שמחים מאוד מאוד ונזכרו בכל החסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתם בזמן שהם היו ביער. היער, כמו שאמרנו, זה הזמנים הקשים של האדם, ואז כשאנחנו עוברים את הזמנים הקשים, אז לפעמים אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסדים, אבל זה קשה, כי עכשיו אנחנו בקטנות, אנחנו בצמצום. אבל בשעה שמתגלה לאדם הרחבה, והאדם זוכה להגיע לדעת אמיתית, אז הוא גם רואה למפרע, גם אז הוא רואה גם על כל התקופות שהיו, איזה חסדים, איך הקדוש ברוך הוא שמר עליו. לפעמים שאנחנו עוברים את הזמנים הקשים, אנחנו לא רואים את השמירה, אבל אחר כך רואים. אז זה פה רבנו מרמז לנו רמז מאוד גדול, שלעתיד לבוא, אז מהגאולה ואילך, אחרי זמן הגאולה, ייפתח לאדם כזו בחינה בדעת, שלא רק שעכשיו יהיה טוב, כלומר מכאן ואילך יהיה טוב, אלא שאדם יראה למפרע, איך שכל המציאות, כל מה שעבר עליו, כל החיים שלו, כל הגלגולים וכל התיקונים שהוא עבר, איזה חסד גדול זה נעשה מכל מה שעבר עלינו. וזה מה שרבנו אומר, שמתוך שהיו שמחים, אז נזכרו בחסדים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עשה איתם, והיו מתגעגעים לקפצן העיוור. ואמרו, הקפצן העיוור שנתן להם לחם ביער, שהוא עזר להם שהם היו ביער, ואמרו, איך מביאים לכאן? איך נזכה לראות את הקפצן העיוור? ובתוך כך ענה ואמר, הנני. הנה באתי אצלכם על החתונה. ובזה רבנו מרמז לנו רמז מאוד גדול שמובא, כפי שהזכרנו, בשאר הגלגולים, שזה יסוד מאוד מאוד גדול. ברגע שאדם רוצה דבר טוב, אפילו אם עדיין הוא עוד לא מקיים את הדבר הטוב, עדיין הוא עוד לא הצליח להיות במקום של הדבר הטוב, לקיים אותו, לעשות את זה הלכה למעשה. אבל עצם הרצון זה כבר התחלת פעולה להיות במקום הטוב. זאת אומרת, זה לא דבר מבוטל, כי אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו, הפוך, אנחנו רוצים דברים טובים. הרבה פעמים, ברוך השם, מתעורר בלב שלנו רצונות לעשות דברים טובים, להיות במקום טוב. אדם אומר, אני לא רוצה, אני רוצה להיות כל היום רק ללמוד תורה, להיות במדרגות רוחניות הכי גבוהות, אבל בינתיים כל אחד מאיתנו עם כל מיני קשרים וכבלים קובלים אותנו במקומות שאנחנו נמצאים, ואנחנו לא יכולים לעשות את זה. אז האדם לא ייתן חשיבות לרצון שלו. מעצמנו לא היינו מחשיבים את הרצון, אבל זה אחד הדברים שרבנו מאוד מאוד מלמד אותנו. הוא שם על זה דגש מאוד גדול, כי יש סיבות עמוקות למה רבנו שם על זה דגש כל כך גדול, ללמד אותנו שלא נזלזל ברצון. הרצון זה דבר מאוד מאוד גדול. עצם העובדה שאדם רוצה דברים טובים, בפרט שהוא גם לא רוצה את הדברים הלא טובים, אפילו אם הוא עדיין לא נמצא שם, עדיין הוא לא מקיים את זה, עדיין הוא לא אוחז בזה הלכה למעשה, עם כל זה צריך לדעת שזה כבר פועל פעולות רוחניות מאוד מאוד חשובות, מאוד גבוהות. ורבנו אומר במפורש, ובלקוטי הלכות רבי נתן חוזר על זה כמה פעמים, שאם האדם יהיה חזק ועקשן מאוד ברצונות הטובים שלו, בוודאי יזכה לקיים אותם, בוודאי יזכה להגיע לכל מה שהוא רוצה. מדוע? מאיפה רבנו ורבי נתן, מאיפה הם יודעים את זה? אלא הם ידעו את סוד ההנהגה של העולם, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם לפי הרצונות של האדם, איך שאדם רוצה, מה שאדם רוצה, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותו. אתה רוצה טוב, הקדוש ברוך הוא יתחיל לכוון אותך לכיוון הטוב. יכול להיות שזה ייקח זמן, רבנו לא אמר שזה ייקח, זה שעה של רצונות טובים כבר האדם ילך למקומות האלה, זה לא כך הולך. אבל ברגע שאדם רוצה טוב, הרצון של האדם כבר מוליך אותו למקום הזה. עכשיו, כמה זמן זה ייקח? זה תלוי כל אדם. כל אדם יש לו תיקון פרטי ומיוחד. זה יכול לקחת חודש, זה יכול לקחת שנה, זה יכול לקחת 10 שנים. רבי נתן אומר, זה יכול גם לקחת כל החיים. אבל בסופו של דבר אתה תגיע לזה. אין שום ספק שאתה תגיע לזה. וזה מה שרבנו אומר, שרצו לראות את הקפצן, ובתוך כך ענה ואמר הנני. רוצים להתקרב לצדיק, רוצים שהצדיק יאיר בנו, לתת לנו כוח, סייעתא דשמיא, חיזוק בעבודת השם, אז מיד הצדיקים מיד מאירים בנו. שמעתי לפני כמה שנים,
מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר שהרצון זה כוח הנשמה. ברגע שאדם רוצה דבר טוב, הנשמה שלו כבר נמצאת בדבר הטוב. ועכשיו צריך להביא גם את הגוף לשם. וזה כל מה שעובר עלינו, שנביא גם את הגוף למקום הטוב הזה. אז זה מה שרבנו מתחיל את החתונה ברצונות של הבן והבת, שזה נשמות ישראל, לדברים טובים. ובא הקפצן העיוור ואמר להם, אתם סבורים שאני עיוור, אבל באמת אין אני עיוור כלל. באמת אני לא עיוור כלל, אלא שאין לי ראייה בזה העולם. כל העולם הזה אין לי בו שום ראייה. ולא רק שאני, לא רק שאני זקן, לא רק שאני לא עיוור כלל, אני גם זקן מאוד. מה, כמה זקן? אין זקן כמוני. הזקן הכי גדול בעולם. הזקן הכי זקן בעולם. ובאמת, אומר להם, ועדיין אני תינוק לגמרי. ולא רק שאני תינוק לגמרי, עוד לא התחלתי לחיות כלל. דבר מוזר, אבנו אומר. זה לא שמענו כזה דבר. מצד אחד אומר, אני הכי זקן בעולם. מצד שני אומר, אני תינוק. וזה כבר סתירה אחת. עכשיו הוא אומר, עוד סתירה. לא רק שאני תינוק, עוד לא התחלתי לחיות כלל. אז מה רבנו רוצה? מה הוא מתכוון? הוא אומר, ולא רק שאני אומר את זה בעצמי, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול, ואספר לכם את המעשה שהנשר הגדול מסכים על מה שאני אומר. שאני הכי זקן בעולם, ואני תינוק, ועוד לא התחלתי לחיות כלל. ואז רבנו מספר, ואז הקפצן העיוור מספר את הסיפור שלו. כי לכל אחד מהקפצנים יש סיפור. וכמו שאמרנו, שהסיפורים שלהם זה התורות הכי גבוהות שיש לנו מרבנו. ואז הוא מספר, הקפצן העיוור, כי פעם אחת הלכו אנשים בספינות הרבה על הים, ובא רוח שערה ושיבר את הספינות. והאנשים ניצלו, ובאו אל מגדל אחד. ועלו אל המגדל, ומצאו שם במגדל כל המאכלים, כל המלבושים, והמשקעות וכל מה שצריכים. והיה שם כל טוב, וכל התענוגים שבעולם היו במגדל. ענו ואמרו, האנשים שהתאספו בתוך המגדל הזה, ענו ואמרו שכל אחד יספר מעשה ישן. מעשה ישן, מה הכוונה מעשה ישן? הדבר הראשון שהוא זוכר מעצמו. שכל אחד מהאנשים שנמצאים שם במגדל יספר את המעשה הראשון שהוא זוכר בחיים שלו. ואז היו שם זקנים ונערים. אז החליטו שלפי מצד הכבוד, והדרת פני זקן, יתחילו מהזקן ביותר. אז פנו לזקן ביותר ואמרו לו, אתה תספר את המעשה הראשון שאתה זוכר. ואז הוא אמר להם, מה אספר לכם? אני זוכר גם כשחתכו את התפוח מן הענף. ולא ידע אף אחד מה הוא אומר. אך היו שם החכמים ואמרו, בוודאי זה מעשה ישן מאוד. ועכשיו כיבדו את השני. אז הראשון אמר שהוא זוכר שחתכו את התפוח מן הענף. הוא בא אל השני, והשני שהיה פחות זקן מהראשון, אמר, זה מעשה ישן? זה הזיכרון שלך? אני זוכר את המעשה שלך שחתכו את התפוח מן הענף, אבל אני זוכר גם כשהיה הנר דולק. ענו ואמרו, זה מעשה ישן יותר מהראשון. והיה פלא אצלהם, שזה השני שסיפר היה יותר צעיר. היה יותר צעיר מהראשון, והוא זכר דבר שלפני הראשון. ויכיבדו את השלישי שיספר. וענה ואמר השלישי, שהיה יותר צעיר מהשניים הקודמים, אני זוכר גם כשהתחיל בניין הפרי. דהיינו שהתחיל להתרקם הפרי. ענו ואמרו, המעשה הזה של השלישי, הוא יותר ישן מהשניים הראשונים. ואמר הרביעי, ואני זוכר גם כשהוליכו את הגרעין לנטוע את הפרי. וזה יותר, וזה עוד קודם מהשלושה הראשונים. והחמישי אמר, ואני זוכר את החכמים שהיו חושבים וממציאים את הגרעין של הפרי. והשישי אמר, ואני זוכר את הטעם של הפרי קודם שנכנס הטעם בתוך הפרי. ענה השביעי אמר, אני גם זוכר את הריח של הפרי קודם שהוא נכנס בפרי. אז זה השביעי. והשמיני אמר, ואני זוכר את המראה של הפרי קודם שנכנס בפרי. זה סיפורים מופלאים. מה זה לזכור את הטעם של הפרי קודם שהוא נכנס בפרי? זאת אומרת, יש מקום שיש טעם של הפרי, ועוד בכלל לפני שיש פרי בעולם, יש לו כבר טעם באיזשהו מקום. ואמר להם, ואז זה שמונה סיפורים. שמונה סקנים שמספרים את הסיפורים. אז נחזור על זה. הראשון אומר שהוא זוכר שחתכו את התפוח מן הענף. השני אמר שהוא זוכר את הנר דולק. השלישי אמר שהוא זוכר שהפרי מתרקם. הרביעי אמר שהוא זוכר
אני זוכר שהוליכו את הגרעין לנטוע את הפרי. זה הרביעי. החמישי אמר שאני זוכר את החכמים שהמציאו את הגרעין. השישי אמר שהוא זוכר את הטעם של הפרי קודם שהוא נכנס בפרי. לפני שהיה פרי הוא זוכר את הטעם שלו. השביעי אמר שהוא זוכר את הריח. והשמיני אמר שהוא זוכר את המראה של הפרי קודם שנכנס בפרי. קודם שבכלל היה פרי. היה כבר מראה. אמר, וכל זה מספר להם הקפצן העיוור. ואמר להם הקפצן העיוור. אז באותו מעשה, אני עדיין הייתי תינוק לגמרי. הייתי ילד קטן. והייתי גם כן שם, במגדל הזה, ושמעתי את כל הסיפורים. ועניתי ואמרתי להם, אני זוכר את כל המעשיות שלכם. כל השמונה סיפורים שלכם אני זוכר. ואני זוכר לאו כלום. ואני זוכר, יש לי כזה זיכרון, שעוד לפני כל הסיפורים שלכם, ומה זה הזיכרון הזה? אני זוכר עליו כלום. ענו ואמרו ששמעו את זה, זה בוודאי המעשה הכי ישן שיש בעולם. שאדם זוכר שיש כזה תינוק בעולם שזוכר לאו כלום, זה בוודאי המעשה הכי ישן. והיה חידוש אצלהם שהתינוק זוכר יותר מכולם. ובתוך כך שמספרים את הסיפורים האלה, בא נשר גדול ודפק על המגדל. ואמר להם, חידלו עוד מלהיות עניים, שובו אל האוצרות שלכם, ויהיו משתמשים באוצרות שלכם. ואמר להם, עכשיו תצאו מן המגדל, תצאו מן המגדל לפי הסדר של הגיל שלכם, שהזקן ביותר יצא ראשון, ואחר כך השני, וכן השלישי, והנשר, זה, כל זה קבע הנשר, שככה הם יצאו מן המגדל ויחזרו לאוצרות שלהם, ואת מי הוציא ראשון? את התינוק הוציא ראשון. והנשר אמר להם, התינוק הוא הכי זקן ביניכם, ולכן הוא יצא ראשון, כי באמת הוא זקן יותר מכולם. וכך יצאו, כך יצאו כולם. ואמר, אחרי שהם יצאו מהמגדל, אמר להם הנשר, לכל האנשים שישבו במגדל, אמר להם, אתם לא מבינים את השמונה סיפורים האלה, או יותר נכון, תשעה סיפורים, אתם לא מבינים מה הסיפורים האלה. אני אפרש להם, כך אומר להם הנשר. אני אספר לכם את הסיפורים. מה כל אחד זכר? אז אומר, הראשון שאמר שהוא זוכר שחתכו את התפוח מן הענף, היינו שהוא זוכר את הרגע שהוא נולד. שחתכו את הטיבור שלו, שחתכו את הטיבור שלו. אז זה היה הזיכרון הראשון. והשני שאמר שהוא זוכר שהנר היה דולק, הוא זוכר את זמן העיבור, שהיה בעיבור והיה נר בזמן העיבור. מה זה הנר הזה? הנר הזה זה מה שחזל אומרים שיש מלאך שמלמד את התינוק תורה. אז הוא זוכר את התורה שהמלאך לימד אותו בזמן העיבור. וזה הזיכרון השני. והשלישי שאמר שהוא זוכר את תחילת ריקום הפרי, הוא עוד זוכר עוד לפני שבכלל היה לעובר, הוא עצמו, לעובר של הוא עצמו. לפני שבכלל היה לו גוף, זה רק שהתחיל להתרקם הגוף בתוך ההיריון. והרביעי אמר להם שהוא זוכר את הגרעין שהולך לנטוע את הפרי, היינו שהוא זוכר את הטיפה שנמשכה בעת הזיווג כדי להוליד אותו, כדי ליצור אותו. והחמישי שאמר שהוא זוכר את החכמים שהמציאו את הגרעין, אז הוא זוכר שהיה עדיין, שהוא עדיין היה במוח האבא, עוד לפני היצירה במוח האבא. והשישי שאמר שהוא זוכר את הנפש, את הטעם, הוא זוכר את מדרגת הנפש לפני שבכלל היה הריון ולידה. הוא זוכר שהוא היה נפש. והשביעי שאמר שהוא זוכר את הריח, הוא זוכר את הרוח, לפני שהייתה בכלל באה לאדם. והשמיני שאמר שהוא זוכר את המראה, הוא זוכר את הנשמה. את הנשמה שלו עצמו לפני שהיא בכלל באה לעולם הזה. בכלל לפני שההורים שלו התחתנו, הוא זוכר את עצמו. שהוא היה נשמה למעלה. והתינוק שאמר שהוא זוכר אליו כלום, כי הוא למעלה מהכל. הוא יותר גבוה מהכל, והוא זוכר מה שהיה קודם נפש רוח ונשמה. מה, אז מה הוא זוכר? קודם נפש רוח ונשמה? אז אומר רבי נתן, שהוא זוכר שהוא היה בבחינת עין, שהוא היה כלול באין סוף, בסוד הכתר העליון. אז זה, אנחנו בכלל לא מבינים מה הדבר הזה. עכשיו קצת צריך לפרש את הסיפורים האלה. יש פה כמה יסודות, כדי להבין את עומק הסיפורים, יש פה כמה יסודות. דבר ראשון, נזכיר, יש גמרא במסכת כתובות בירושלמי, שהגמרא אומרת שאחד מגדולי החכמים שהיו, שמואל, שהיה אחד מגדולי החכמים,
אז הגמרא אומרת ששמואל אמר שהוא זוכר את הבגדים שהמיילדת לבשה בזמן שהולידה אותו. ואז הגמרא אומרת בשם רבי יוחנן, שרבי יוחנן אמר ואני זוכר את המוהל שמל אותי בזמן הברית. אז זה פלא גדול שגדולי המוראים, שמואל ורבי יוחנן, היו מגדולי חכמי הגמרא. הם אומרים שכל מה שהם זוכרים זה אחרי הלידה. ורבנו, כשרבנו מספר את הסיפור הזה, זה הזקן הראשון שזוכר שחתכו את התפוח מן הענף, זה הסיפור של שמואל ורבי יוחנן בגמרא, שהוא זוכר את ההולדה שלו. אבל כל השבעה הם הרבה הרבה יותר זוכרים זיכרונות קדומים ממה שהגמרא מספרת בשם שמואל ורבי יוחנן. המסביר רבי נתן בהלכות תפילין הלכה A, מאוד מרחיב בכל הסיפורים האלה, כדי להבין את עומק הדברים צריך לדעת כמה יסודות בזה. דבר ראשון, אומר רבי נתן, שככל שהאדם זוכר זיכרון יותר קדום, זה מעיד על המדרגה הרוחנית שלו, על ההשגות שלו. מכיוון שיש כזה בחינה, קודם כל זה ודאי כולם צדיקים מאוד גדולים, אנשים מאוד מאוד גדולים, שתיקנו את עצמם, תיקון נפש במקום מאוד מאוד גבוה, ואז ככל שאדם זוכה לתיקון הנפש, הוא זוכה לזכור דברים יותר קדומים. ככל שאדם יותר מתוקן, ככה הוא זוכר עוד יותר מוקדם. ורבנו אומר פה דברים מבהילים, שאדם יכול לזכור על עצמו, איך הוא היה בכלל נפש רוח נשמה לפני שהוא בכלל בא לעולם הזה. אז זה מדרגה של השגות, זה מדרגה רוחנית כל כך גבוהה, שזה השגות רוחניות מאוד גבוהות, שהצדיקים שזכו לזה, הם זוכים לראות את העולם הבא ואת העולם הזה ביחד. הם בעולם הזה והם זוכרים איך היו בכלל, איך הם בעצם היו במדרגת נשמה, לפני שההורים שלהם התחתנו הם זוכרים את עצמם. ומי שמע כאלה דברים, שיש כזה צדיקים שזוכרים את עצמם לפני שבכלל ההורים שלהם התחתנו. אבל כשרבנו אומר לנו את זה, אז בוודאי יש כאלה צדיקים. יש כאלה צדיקים שזכו לזה. אז הזיכרון, ככל שהזיכרון הוא יותר מוקדם, זה מעיד על מדרגה רוחנית יותר גבוהה. זה דבר ראשון. דבר שני, מה זה המדרגה של הבטלר העיוור? כל זה הרי הסיפור סיפר להם הקפצן העיוור. והקפצן העיוור אמר, ואני זוכר את כל הסיפורים האלה, ואני זוכר עליו כלום. מה זה המדרגה הזאת? אומר רבי נתן, זה השורש, זה הנשמה שזכתה להגיע לשורש כל המדרגות, שזה נקרא בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא יחידה דיחידה, שהאדם בכל מה שנברא יכול להיות נכלל בבורא, אז הצדיק נכלל לגמרי בקדוש ברוך הוא. תמיד צריך לדעת כלל גדול, יש את הקדוש ברוך הוא ויש את הנבראים, ובוודאי שאף אחד מהנבראים זה לא הקדוש ברוך הוא, חלילה לנו לחשוב את זה. אבל ככל שאדם יותר מזדקך, ככל שאדם זוכה לתקן את עצמו יותר, הוא יותר ויותר כביכול מגיע למדרגה של הקדוש ברוך הוא. ואין הכוונה כפשוטו שהוא מגיע למדרגה של הקדוש ברוך הוא, כי זה בוודאי בלתי אפשרי. אבל הקדוש ברוך הוא זה לית מחשבה, תפיסה בך כלל, וזה אין סוף. אבל יש כזה בחינה שהנשמה של הצדיק מתקרבת למדרגת הקדוש ברוך הוא. כוונה מתעלה ממדרגה למדרגה. אז זה הצדיק, שהצדיק שזוכר לאו כלום, שהוא זוכר את שורש כל הבריאה, את נקודת ההתחלה, מסביר רבי נתן, את הנקודה של התחלת כל הבריאה. בהמשך אנחנו נראה מה החשיבות לדעת שיש כאלה צדיקים. זה יסוד שני. דבר שלישי, אומר רבי נתן, יש לנו, בלי הקפצן העיוור, יש פה שמונה קפצנים, שמונה זקנים, שמונה מדרגות של זיכרון. ואמרנו שזה מדרגות רוחניות. אומר רבי נתן שהשמונה מדרגות האלה מרמזים על סוד התפילין. בהלכות תפילין הלכה A. זה מרמז על סוד התפילין. מדוע? מה הקשר בין זה לבין התפילין? אז אומר רבי נתן, כתוב, רבנו ארי כותב בשאר הכוונות, שהעניין של מצוות תפילין זה להמשיך אור, מוחין וחיות לאדם. כשאדם בבוקר מניח תפילין, אז צריך לדעת, הוא ממשיך על עצמו חיות ואור של תורה לכל היום. לכן היו צדיקים שהיו מרגישים שכל התורה שהם לומדים באותו יום, זה נמשך מכוח מצוות תפילין. אז רבנו אומר שבדורות האחרונים, שבאמת נמשך עכשיו אור גדול מאוד של התורה, ככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, ומצד אחד יש ניסיונות מאוד קשים, עם הרבה הרבה דינים, הרבה צמצומים, הרבה קשיים, אבל בד בבד גם
יש גם, הקדוש ברוך הוא מגלה אור, אור רוחני מאוד מאוד גבוה, דווקא בדורות שלנו. אז אומר, לכן רבנו אומר שחשוב בדורות האלה להשתדל מאוד גם להניח תפילין רבנו תם. מדוע? מה הקשר? למה דווקא להניח גם תפילין רבנו תם? כי רבנו אומר, על פי מה שרבנו הרי הקדוש גילה, שרבנו תם, תפילין רבנו תם יותר גבוהים מתפילין רשי. התפילין של רשי נמצאים בבינה, ותפילין רבנו תם נמצאים בחוכמה. לכן, מכיוון שעכשיו נמשך אור גם של חוכמה, גם של בינה, מאוד גבוה, מאוד גבוה, אז אומר רבנו שאדם צריך להשתדל להניח גם את זה וגם את זה. למה? כי הוא עושה כלים, ועל ידי מצוות תפילין הוא עושה כלים להמשיך על עצמו אור רוחני, יותר ויותר. אז אומר רבי נתן, רבי נתן מקשר את השמונה מדרגות האלה לעניין של התפילין. כמו שהזיכרונות שלהם, הם מעידים על המדרגות הרוחניות של הסקנים, של הסיפורים האלה, של הסקנים שבסיפורים האלה. כך גם תפילין, זה ממשיך עלינו השגת של מוכין. ממשיך עלינו אור של מוכין. ואיך אנחנו זוכים, לזה? לפני זה, כמה בתים יש לנו בתפילין? כי הרי אנחנו יודעים שהתפילין מחולקים לפרשיות. כמה פרשיות יש לנו בתפילין? אנחנו יודעים, בתפילין של יד יש לנו 4 פרשיות, ובתפילין של ראש יש לנו 4 פרשיות, ביחד זה 8 פרשיות. זה השמונה סיפורים של הסקנים. השמונה פרשיות של התפילין. שכל פרשייה בתפילין היא ממשיכה בחינה של מדרגה מהאור הגדול הזה של הסיפורים של הסקנים. והבטלר העיוור, הקפצן העיוור עצמו, הרי הוא התשיעי, אז הוא כבר לא נמצא בתפילין. אז אומר רבי נתן, כי הוא השורש של התפילין. הוא כבר מאיר לתוך, הוא האור שמאיר את התפילין עצמם. יש את התפילין עצמם ויש את השורש של התפילין. זה צדיק שמאיר לכל המדרגות, לכל הצדיקים, בכל הדורות מקבלים ממנו. רבנו אומר בתורה סמר זין, חלק שני, שיש צדיק הזה שנקרא ראש בית, וכל הצדיקים וכל הנשמות בכל הדורות מקבלים ממנו. כל זה אנחנו לא במדרגות האלה, ואנחנו רחוקים מזה, אנחנו לא מתייאשים שבעזרת השם נגיע לזה, אבל עדיין אנחנו רחוקים מזה. שואל רבי נתן, הלכה למעשה, למה אנחנו צריכים לדעת את כל זה? למה הרבנו מספר לנו שיש את הקפצן העיוור, שהוא השורש של הכל, וכל הסקנים, שזה כל הצדיקים, מקבלים ממנו? אז אומר רבי נתן שיש בזה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הצדיק הזה שהוא זכה ליחידה דיחידה, זה הקפצן העיוור, אז מסביר רבי נתן, הוא נמצא, זה נקרא בגבול של קודם הבריאה ואחר הבריאה. הוא נמצא מעל כל בחינות הבריאה. ואז כשאנחנו, כל אחד מאיתנו עבר מה שעבר, קלקל מה שקלקל, הכלים נשברו, הכלים שלנו, כלים זה נקרא, זה היכולת של האדם לקבל קדושה. להתחזק בתורה, להתחזק בעבודת השם, זה נקרא הכלים. בדורות האלה כל הכלים נשברו, כל הכלים הם שבורים, ולכן אנחנו, מאוד קשה לנו לחזור בתשובה. מדוע? זה אומר רבי נתן, וזה כתוב גם בספר מכתם אליהו של הרב דסלר, כשהאדם עבר מה שעבר וירד לאן שהוא ירד, אז קשה לו אחר כך מאוד, גם אם הוא רוצה לחזור בתשובה, גם אם הוא רוצה להתחזק, קשה לו מאוד להתחזק, כי אין לו כלים, אין לו את היכולת הנפשית, את היכולת הרוחנית להתעלות בעבודת השם. אז אומר רבי נתן, כל זה נכון עד שאנחנו פוגשים את הקפצן העיוור. מדוע? כי הקפצן העיוור נמצא מעל כל השבירות. הוא במדרגה כזאת שכל השבירות נמצאות בזה העולם, זה נקרא מתחת לשמש, אין חדש מתחת לשמש. אז יש שבירות כאלה שאי אפשר כבר לתקן אותן כשהן נמצאים מתחת לשמש. אבל אם יש צדיק שהוא במדרגה נקרא, זה מרמז על מדרגה רוחנית מעל השמש, הוא יכול להמשיך אור רוחני, אור של תיקון כזה שאין שום קלקול בעולם שלא יכול לתקן. הוא יכול לתקן את כל הקלקולים שיש בעולם. יש ספר שנקרא תקנת השבים, זה של רבי צדוק הכהן מלובלין. והוא כותב שם יסוד מאוד גדול. רבי צדוק כותב, אומר שהקדוש ברוך הוא הבטיח שלא ידח ממנו נידח, וכל נשמות ישראל יזכו לחזור בתשובה ולהגיע לתיקון שלהם. אבל אומר רבי צדוק, יש מצב שאדם בגלגול הזה קלקל כל כך הרבה, ירד לאן שירד וקלקל כל כך הרבה,
שבגלגול הזה הוא לא יכול לזכות לתיקון. זאת אומרת, לא, לנשמה שלו יהיה תיקון, אבל לא בגלגול הזה. הוא יצטרך להיפטר מן העולם, לעבור מה שלעבור, יבוא בגלגול, ואז יזכה לתיקון שלו. בגלגול הזה כבר אי אפשר לתקן אותו. כך אומר רבי צדוק. אבל אומר ככה, בלשון הזאת אומר רבי צדוק. אבל יש צדיק שהוא נקרא בלי רגליים. הוא נקרא צדיק, זה אחד הקפצנים, הקפצן בלי הרגליים. הוא אומר, ואם האדם יזכה להגיע אל הצדיק הזה, גם אם הוא מאלה שלא יכולים להתקן בגלגול הזה, זה כל זה אם הוא לא מגיע לקפצן בלי רגליים. לחיגר או לצדיק בלי הרגליים. אבל אם הוא יגיע אליו, אז בגלגול הזה הוא יזכה לכל התיקונים שלו. כך אומר רבי צדוק. זה הסוד, זה מה שרבנו אומר. שהקפצן, העיוור שאומר, ואני זוכר לאו כלום, הלאו כלום, זה קודם מדרגות כל הבריאה. זה נקרא, המסביר רבי נתן, זה נקרא שהוא נמצא בשורש הבריאה. ואז הוא יכול להמשיך תיקונים חדשים לגמרי, שלא היו מעולם, תיקונים שמעולם לא היו, וכשהוא ממשיך את התיקונים האלה, אין מציאות שמי שזוכה להתחבר איתם שלא יזכה להגיע לכל התיקון שלו. ולכן רבנו, שרבנו השיג את כל זה, כי מי שמספר, זה רבי נתן אומר כמה וכמה פעמים, שמי שידע לספר כאלה סיפורים, אז הוא גם החזיק במקומות האלה. זה לא סיפורים באלמה, זה לא שעכשיו הוא ישב עם כוס קפה וירדו לו איזה כל מיני עזיות, והוא מספר עכשיו סיפורי מעשיות. הסיפורי מעשיות של הצדיקים, זה המדרגות האמיתיות שלהם, זה המציאות האמיתית שלהם. אז אומר רבי נתן, שרבנו שהוא סיפר את זה, כשהוא השיג את סוד הקפצנים, את המדרגה הזאת, כי גם הצדיק לא נולד שם, הוא עובד על עצמו הרבה שנים עד שהוא מגיע לזה. אז אומר רבי נתן, כשרבנו השיג את זה, אז היה הפעם, רבי נתן מספר שהוא היה יחד עם רבנו, זה היה בסעודה שלישית, ולפתע, בתוך הסעודה, רבנו תפס את הזקן שלו בכוח גדול מאוד, ונתן אומר שהוא כמעט תלש לעצמו את הזקן, והוא אמר, אין שום יוש בעולם כלל. מה זה אין שום יוש? ואז רבי נתן אומר, שהוא הרגיש שרבנו אומר את זה לא רק לנו, שהיינו שם בסעודה, אלא לכל הנשמות וגם לכל הנשמות שיבואו במשך הדורות, שאין שום יוש בעולם כלל. שרבנו אמר את הדיבור הזה, זה לא היה דיבור של אדם כזה רגיש, מבין בנפש האדם וראה שצריך לחזק את רבי נתן ואת התלמידים שלו. כשרבנו אמר את הדיבור הזה, הוא השיג את סוד הקפצן העיוור. הוא השיג את המדרגה שלו שעכשיו אין, לא תהיה נשמה ולא יהיה קלקול שאי אפשר לתקן אותו. ואז הוא אמר אין שום יוש בעולם כלל. שעכשיו אפשר לתקן את הכל. אז העבודה שלנו בזה, זה להתחבר. זה להתחבר עם הצדיק. להתחבר עם הצדיק שיכול להאיר כזה אור גדול. ובאמת, אם אנחנו נוריד את זה קצת הלכה למעשה, את מה שאמרנו עכשיו, וכשאדם מתבונן בזה, אנחנו רואים שרבנו גילה דרכי תשובה ועצות חדשות לגמרי, שלא היו מימות עולם. עצות. ועד רבה, לקח הרבה שנים, אני זוכר את זה, כמה ויכוחים, היום זה כבר מתחיל להשתנות, כי כמעט כל העולם כבר מגיע למצב, שהוא כן רוצה, לא רוצה, מאמין, לא מאמין, כבר אין ברירה, חייבים לשמוע לרבי נחמן מברסלב. כי אם לא שומעים לרבי נחמן מברסלב, כל מה שנשאר לנו זה רק ללכת להתאבד, או על כל פנים לקחת כמה כדורי שינה, להתעורר שיבוא המשיח, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אבל היה קושי מאוד גדול, קושי מאוד גדול לקבל את הדברים האלה. מדוע? אני זוכר לפני הרבה שנים, אדם עבר עליו מה שעבר עליו. תמיד... היו מתקרבים לרבנו, היה מתחיל לעבור כל מיני מעברים. אני זוכר שלפני 25-26 שנה גרתי בשכונה בבני ברק, היה שם איזה תלמיד חכם שפתאום עבר עליו קשיים מאוד גדולים. אולי הם קוראו לרבנו, עברו עליו קשיים גדולים מאוד. אני זוכר שבשכונה התפלו, הייתה פליה בשכונה. מה הייתה הפליה? איך הוא עובר כאלה מעברים והוא לא חסיד ברסלב. אם הוא חסיד ברסלב, אז אנחנו מבינים שהוא עובר כאלה דברים. אבל איך זה יכול להיות? הוא לא חסיד ברסלב, איך עובר עליו כל הדברים האלה? אבל משמיים אהבו מאוד אותו, אז רצו לקרב אותו. אז התחילו להעביר אותו את כל המעברים האלה. אז הדרך, איך הייתה הדרך? אדם יש לו קשיים. איך הדרך הייתה? הדרך הייתה תמיד, או להגיד לבן אדם, תמסור את הנפש, לעשות, תעשה דברים, תשבור את כל הכלים, תעשה, רעיקה שתעשה. או שהיו אומרים לו, או שהיו מוכיחים אותו בלשון מאוד קשה. אז אם אתה לא עושה, זה הבן דוד שלה לא רוצה, והיו עושים כל מיני קרבה משפחתית, ומיישים את האדם בכאלה עצבויות,
שבקושי אדם היה יוצא בשן ועין, זה נקרא, היה יוצא פגוע מכל התוכחות האלה. ותמיד רבנו היה אומר, לא, אתה נמצא בתוך הקדושה. קודם כל, למה? אבל עובר עליי מה שעובר עליי, ואני מבולבל, ולפעמים אני גם מתנהג לא בסדר. איך אתה אומר לי שאני בתוך הקדושה? שהבטלר העיוור שראה, זה זוכר עליו כלום, ראה שהוא גילה כזה השגה, שיהודי לא משנה בכלל איפה הוא יהיה יהודי. הוא יהודי, הוא כבר בתוך הקדושה. עצם העובדה שאתה יהודי, אתה כבר בתוך הקדושה. זה שאתה אולי הלכת לכל מיני סמטאות, לכל מיני פינות, אז מה, צדיקים אחרים חשבו שאם הוא הלך בדרכים האלה, אז זה נקרא שהוא מחוץ לקדושה. הצדיק שעלה יותר גבוה, ראה שגבול הקדושה זה בכלל אחר לגמרי. גם זה בתוך הקדושה. ואז הוא לימד אותנו, הוא מלמד אותנו, את הנקודה הזאת של הסבלנות, שאדם יהיה לו סבלנות לכל מה שעובר עליו. את הנקודה של הרצונות, שלא יעזוב את הרצונות. ורבנו מגלה לנו, מראה לנו, איך הדברים האלה מוליכים אותנו. איך הם משנים אותנו לגמרי. עצם העובדה שיש לאדם סבלנות ויש לו רצונות טובים. ויכול להיות שעכשיו הוא הכי הכי גרוע בעולם. הכי גרוע בעולם. אבל אתה לא יודע מה יהיה בשבוע הבא. בשבוע הבא זה שאתה רואה אותו עכשיו הכי גרוע בעולם, הוא יהיה הרבה שלך. למה? יש לו כזאת נשמה. עכשיו הוא עובר עדיין בירורים, כתוב בספר פרי הארץ. בשבוע הבא הקדוש ברוך הוא יאיר לו את האור של התשובה. פתאום אתה תראה שיש לך עכשיו רב חדש. זה שאתמול צחקת עליו, ביזית אותו, היום הוא כבר הרב שלך. כי אנחנו לא יודעים שום דבר. בספר פרי הארץ, בפרשת שופטים, אומר פרי הארץ אומר שיש סוד גדול בדבר הזה, והקדוש ברוך הוא רוצה לגלות אלוקותו, רוצה לגלות את המלכות ואת האמונה שלו בכל מקום של הבריאה. אז יש מקומות לא טובים בעולם הזה, בבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, יש מקומות לא טובים. איך התגלה שם האלוקות שלו? אומר פרי הארץ, שלקדוש ברוך הוא יש את החשבונות שלו ואת ההנהגה שלו, שהוא מוריד נשמות במכוון למקומות האלה. הוא מוריד במכוון נשמות למקומות האלה. וכל זה למה? אז בן אדם עכשיו הלך והסתובב, הלך לסמטה הזאת, הלך למקום הזה, זה פאבים, זה כל מיני נסיעות בכל מיני העולם, בכל מיני יש כאלה שטיילו בכל כדור הארץ, באמת, בגמרא כתוב שיש עניין לעשות דלת אמות חדשות בארץ ישראל, אבל הדור התבלבל, חשבו שיש עניין לעשות דלת אמות חדשות בכל כדור הארץ. זה פשוט איזה טעות במילה אחת. אז הבינו שצריך לעשות דלת אמות בכל כדור הארץ. לא היה איזה ג'ונגל, איזה מדבר שלא עזבו. הבאת אומר פרי הארץ, תדע לך שלפי האמת לאמיתה, הקדוש ברוך הוא בעצמו שלח את האנשים האלה למקומות האלה. ולמה? שפעם אחד יחשבו מחשבה אחת של אמונה. אדם הגיע לאיזה ג'ונגל, הגיע לאיזה מדבר, הגיע לאיזה אי בהודו שם, ועלה לעולם האצילות, מישהו נתן לו שם בכוונות וייחודים, יש שם צמחים עם כוונות וייחודים, עולים לעולם האצילות, יש כאלה שאפילו עלו יותר גבוה מעולם האצילות, ושם עלו, כשירדו בחזרה, פתאום אמרו, אתה יודע את מי פגשתי? פגשתי את רבי לחמה בברסלב במקום הזה. פתאום אדם דווקא במקומות האלה, דווקא מהמעברים האלה, אדם פתאום מתחזק, מקבל אירועי תשובה, מקבל התחברות עם צדיקים, עם הקדושה. אז אומר פרי הארץ, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא הוריד את הנשמות האלה. למקום הזה? למה? כי על ידי ההתחזקות שלהם. יהודי נסע לקצה השני של כדור הארץ, ופעם אחת אמר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אומר, אתה לא יודע מה הוא עשה במקום הזה. איזה תיקון הוא עשה במקום הזה. הוא גילה את המלכות של הקדוש ברוך הוא במקום הזה. יכול להיות שעכשיו איכשהו אמרת הברכה הזאת, הוא עולה על המטוס וחוזר וחזרה לארץ. זהו, תיקנת כל מה שצריך לתקן שם. אז כל זה, כל הסיבובים האלה, זה הצדיקים זכו להשיג, שבעצם זה בסוד תיקון נשמות ישראל. וגם אם אתה כרגע נראה שאתה הולך בדרכים לא טובות, וצריך לחזור וללכת בדרכים טובות, כי ודאי שהאמת, ללכת בדרכים טובות, אבל תדע לך שכרגע שאתה עדיין בדרכים לא טובות, זה לא אומר שזה לא בגדרי התיקונים של הקדוש ברוך הוא. כראש הצדיק יותר גדול, עלה למחשב העליון וראה את התוכנית היותר כללית, ואז הוא הבין שגם כל הנשמות של הדור האחרון, זה גם חלק מהתוכנית של הקדוש ברוך הוא. לגלות מלכותו, לגלות את המלכות שלו, זה נקרא בירור הניצוצות ממקומות מאוד מאוד נמוכים. אז זה, שרבנו ראה את זה, מה הוא ראה? הוא ראה, וזה רבי צדוק כותב את זה,
כי רבי צדוק חי אחרי רבנו, אז הוא השיג את גם, מכוח רבנו, הצדיקים השיגו את ההשגה הזאת, שברגע שאתה נשמה יהודית, ברגע שאתה נשמה יהודית, איפה שלא תלך, ומה שלא תעשה, זה הכל תלוי, זה הכל חלק מהתיקונים של הקדוש ברוך הוא. איך? זה לעתיד לבוא נבין, כי זה שכל כזה גדול, אנחנו לא מבינים את זה. אבל כל הדרכים שלך, וכל המעשים שלך, וכל מה שעבר, בפרט, זה רבי צדוק כותב בצדקת הצדיק, בפרט אם אדם זכה לחזור בתשובה, לרצות לחזור בתשובה, לערער בתשובה, זה ודאי שזה מגלה שכל מעשה וכל דרכיו, וכל מה שעבר עליו, הכל היה רצון הקדוש ברוך הוא, ולא רצון הקדוש ברוך הוא. יותר מזה, זה נקרא כפייה דתית. הקדוש ברוך הוא כפה עליו ללכת למקומות האלה. כי אדם יהודי לא היה רוצה ללכת למקומות האלה. זה עשו פה כפייה דתית. כי כמובן בבדיחות אנחנו אומרים את זה. שזה היה תוכנית שלמה, ואי אפשר להביא את הגאולה ואת התיקון של העולם, בלי כל המעבר הזה. וזה שרבנו השיג את כל זה, והשיג את כל הדרכים שהנשמות צריכות לעבור, וראה גם את האור, שעכשיו אפשר להמשיך לכל הנשמות האלה, אז רבנו תפס את הזקן שלו, ומה זה היה הזקן של רבנו? הזקן של רבנו, זה היה הזקן שרבי שמעון בר יוחאי גילה בהדרזותה, ביום האחרון של חייו. זה נקרא סוד היו ג' מידות של רחמים. אז רבנו ראה שיש כאלה רחמים אצל הקדוש ברוך הוא, שאנחנו בכלל לא תופסים ולא מבינים, והקדוש ברוך הוא לא יעזוב שום נשמה יהודית. לכן הוא צעק, את הצעקה הזאת אין שום יוש בעולם כלל. אז כל זה, זה נקרא הסוד של הקפצן העיוור. שאמר, אני זוכר אליו כלום, שזה נקרא מדרגה יחידה די יחידה. זה מדרגה רוחנית שאנחנו לא מבינים אותה בכלל, אין לנו שום תפיסה והבנה במדרגה הזאת. כל מה שאנחנו רק לומדים, הלכה למעשה, שכשרבנו גילה לנו עצות, שהוא גילה לנו הבנות, הוא גילה לנו דרכים, כל העצות וכל הדרכים של רבנו הם נובעים מיחידה די יחידה, ממקום מאוד מאוד גבוה, והם יכולים לתקן את כל העולם, את כל העולם ואת כל הנשמות, ולא רק שיכולים, זה ודאי גם זה יקרה. וגם ברוך השם שהיום אנחנו רואים את זה הלכה למעשה. אני זוכר, היה מעשה באחד הערים במרכז הארץ, לפני הרבה שנים, זה היה לפני 12-13 שנה, היה יהודי, נשמה יקרה מאוד, שהתחזק בתשובה. אבל מה, הוא בא יום אחד והוא אמר לי, תראה, אני אומר לך, אני בבעיה מאוד גדולה, אני לא יכול לחזור בתשובה. אני לא הבנתי למה, אתה לא יכול לחזור בתשובה? אמר לי, תראה, אני רגיל המון שנים לעשן, מגיע שבת, אני כולי בכיסופים לשמור שבת, אני הולך לבית כנסת, אני עושה קידוש, אבל מה אני אגיד לך? לא מצליח, אני לא מצליח לא לעשן. אז הוא היה קשור עם איזה רב, אז מה, שאלתי אותו, מה, הלכת להתייעץ עם הרב, מה הוא אמר לך? אז נתן לו כל מיני חומרות כאלה, סיגופים, כל מיני כאלה, והוא כמעט כבר היה בדיכאון. אז אמרתי לו, אני אגיד לך, בוודאי שלעשן בשבת, אסור לעשן בשבת. אין יותר, אין יותר לעשן בשבת. אבל זה שאתה עדיין מעשן בשבת, אתה לא אשם בזה. אתה הרבה שנים גדלת איפה שגדלת, התחנכת, התרגלת למה שהתרגלת, ואנחנו יודעים את זה מהמציאות ומכל הספרים. אדם לא יכול לעזוב את הרגלים שלו ברגע אחד וביום אחד, אין כזה דבר. אין כזה, והקדוש ברוך הוא גם לא רוצה את זה מאיתנו. הקדוש ברוך הוא יודע שהקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה, הוא לא מעמיד אותנו במשימות, זה לא משימה בלתי אפשרית. אני אומר לך, לא אכפת לי, אתה יכול, לא יכול, אתה תעשה את זה. זה לא כך. אם אדם רחמן יכול להבין את השני, קל וחומר שהקדוש ברוך הוא יכול להבין אותנו. אמרתי לו, מה שרבנו אומר? אמרתי לו, תראה, אין יותר לעשן בשבת, אבל מצד שני, אין לך גם יותר להיות בעצבות אם אתה מעשן בשבת. זה שני איסורים. יש איסור לעשן בשבת, ויש עוד איסור, להיות בעצבות אם ישאלת. אז הוא אמר לי, אז מה אני אעשה? אמרתי לו מה שרבנו אומר, תתחזק ברצונות טובים. תגיד לקדוש ברוך הוא כל פעם שקורה, תגיד, אני לא רוצה את זה. אני רוצה לשמור שבת, עד רבה. אמרתי לו, אפילו תגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, כמה פעמים שהצלחתי לא לעשן, אתה יודע איזה כיף היה לעשן במוצאי שבת, אני רוצה את הכיף הזה, אפילו לא מצד הקדושה, אפילו יש לי אינטרס לא לעשן בשבת. אמרתי לו, תלך עם הרצונות טובים. לא עברו 3-4 חודשים, הוא הפסיק לעשן לגמרי בשבת. וברוך השם, כל הבעיה, היום להזכיר לו את זה, זה נראה כבר סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, כל הסיפור הזה. אז נדבר אחרי השיעור. דבר על זה.
אז זה, לכן זה דעת אחרת לגמרי. זה דעת אחרת לגמרי, שמגלה לנו התחברות והתקשרות חדשה לגמרי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מגלה לנו, זה רבי נתן כותב, ככל שהצדיק עלה יותר והשיג יותר, הוא השיג יותר את הרחמנות של הקדוש ברוך הוא. והוא השיג את הנקודה הזאת שלפני הגאולה, נשמות ישראל צריכים להתלבש בבגדים של עשיו, זה מה שפעם דיברנו, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, יעקב, לקבל את כל הברכות הכי גדולות בעולם, משמיים סבבו כזה סיבוב שהוא צריך להתלבש בבגדים של עשיו. ומה זה ידיים סעירות? שזה מרמז שלפני הגאולה, נשמות ישראל יצטרכו להתלבש בלבושי עשיו, בלבושים רוחניים, הכוונה לקבל את התרבות של התרבות המערבית, לחיות כמו, היום אנשים חושבים, נושמים, כל היום שומעים, תרבות עשיו, הכל זה תרבות עשיו. והפלא הגדול שהתורה מגלה לנו, שיהיה כזאת בחינה, שנשמות ישראל ירדו לתוך הלבושים של עשיו. אבל הצדיקים גילו, תשמיע את הקולות של יעקב. אתה לא יכול להוריד את הלבושים של עשיו, עד שהקדוש ברוך הוא לא יעזור לך, אתה לא יכול להוריד את הלבושים של עשיו. אבל אתה יכול להשמיע את הקולות של יעקב. מה זה הקולות של יעקב? הקולות של יעקב זה, הכל קול יעקב. זה כיסופים, זה רצונות, זה דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. אז התורה מגלה לנו פה, לא רק שהירידה לתוך לבושי עשיו הביאה קלקול, אלא הירידה לתוך לבושי עשיו הביאו ליעקב ולעם ישראל את הברכות הכי גדולות. ויש בזה סוד, שדווקא בהתלבשות בלבושי עשיו, אבל זוכים משם להשמיע את קולות יעקב, זה הרצונות של הנשמה היהודית, שאומרת לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את המקומות האלה, אני לא רוצה את הדברים האלה, דווקא מתוך זה אפשר להמשיך, נמשכים הברכות הכי גדולות. ולפני הגאולה, צריך להיות את הבחינה הזאת, אנחנו רואים שזה קורה. והצדיקים, בפרט רבנו, גילו לנו, לא להתייאש ולא להתבלבל בכל המצבים האלה. לא להתבלבל. אז לפני כמה שנים, סיפור אמיתי, מישהו שהיה, עכשיו זה כבר לא רק סיגרת, זה יותר מסיגרת. מישהו, היינו גרים בקיית ספר, והוא חזר בתשובה ונשמה מאוד מאוד, ממש יהודי יקר מאוד, אבל הוא היה מורגל יותר קשה מסיגרת, היה מורגל בסמים. עשה השתדלויות, מלחמות וזה. אבל אמר, קורא לי מצב שזה תוקף אותי, אמר לי, קורא לי מצב שזה תוקף אותי, אומר, באותו רגע לא יעזור שום דבר, אני נוסע לאן שהוא צריך לנסוע, הוא הכיר אותם טוב, את כל הפינות, את כל הדוכנים, הוא הכיר את השוק הזה, מאוד טוב, אמר, לא יעזור שום דבר, אני הולך לקנות, אני לא מצליח להתגבר על זה. והוא היה עצוב, הוא בא, הוא סיפר לי את זה, עצוב. אמרתי לו, למה אתה עצוב? אמרתי לו, כמה זמן לוקח לך לנסוע מקריאת ספר עד למקום הזה? 40 דקות. מהבית שלו עד הדוכן, זה לקח לו. אמרתי לו, 40 דקות, אתה יודע איזה 40 דקות יקרות, יש לך לב שבור. אתה יודע, אתה עכשיו כל כך מצטער על מה שעובר עליך. תהפוך את כל זה לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. תדבר עם הקדוש ברוך הוא על כל מה שעובר עליך. אתה הולך לקנות, תספר לו. תגיד לו, אתה יודע, אני הולך עכשיו לקנות. לך ספר לו בדיוק מה אתה הולך לקנות, איזה חומר אתה הולך לקנות. תגיד לו, באיזה דוכן אתה הולך לקנות, כמה זה עולה, וכמה אתה מצטער על זה. אמרתי לו, אתה יודע, אני אגיד לך משהו. אני חושב שאם אתה תעשה את ההתבודדות, הוא עשה את זה. אבל אם תעשה התבודדות, זה יעשה כאלה שעשויים למעלה, שהיצר הרע יגיד, אני מוכן לגבול אותו מסביב, רק שלא יעשה לי כאלה התבודדויות. הבנו גילה, כזה דבר, מאיפה הופכים את זה, זה נקרא ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים מהם הבסונם, זה רק לדעת את ה... זה הבטלר העיוור, מעליו כלום שמגלה לנו כזה עצות וכזה דעת. מה שעובר עליך בעשייה, בעולם המעשה, ברובה דרובה של המקרים, אנחנו לא שולטים על זה. זה עובר, קורה מה שקורה. מי אמר שאתה צריך להתנתק מהקדוש ברוך הוא? הפוך. מה, קורה לך דבר לא טוב? אם קורה לך דבר לא טוב, אז יש לך לב שבור. לב שבור, אתה יכול להגיע הכי גבוה. הפוך, מתוך הירידה, תעשה את זה מיד לעלייה הכי גדולה. שמעתי שיחה. שהרב ברלנד מסע לפני כמה ימים בג'ונגלים באפריקה, שם הוא הלך עם שני אנשים, איזה 4.5 שעות, לקח אותם בתוך הג'ונגלים, אז מישהו הקליט את כל השיחה, את כל הדיבורים שהוא דיבר בדרך. אז אמר שם דבר נפלא. הוא אמר שכתוב במסעות של בני ישראל, שמקברות התאווה נסעו לאור ההר. אז הוא אמר, מה זה מקברות התאווה לאור ההר? אור ההר, רש"י אומר, מה זה אור ההר? הר על גבי הר. אז הרב אמר, הר על גבי הר?
הר הגבי הר זה המקומות הכי גבוהים. ברוחניות להתעלות זה לעלות על הרים. הרים, רבנו הרי אומר, זה מקומות גבוהים, ברוחניות. אבל יש כאלה מקומות גבוהים שזה נקרא הר על גבי הר. אז הוא אמר, אי אפשר להגיע לזה בשום פנים ואופן, רק אם אדם עובר דרך קברות התאווה. או שהוא צדיק כזה גדול, כמו שהרבנו אומר, שזכה לגמרי לבטל את התאווה, ואז יכול להגיע לאור הר, או, הרב אמר, או שהוא נכשל בתאווה, ויש לו כזה לב שבור מזה שהוא נכשל, שברגע אחד הוא יכול להגיע, מקברות התאווה יכול להגיע לאור הר. אז זה מה שהבית לרעבר מגלה לנו, כזה דרכים נפלאות, לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא. הפוך, מה שעובר עליך, תתחבר איתו. אתה עושה מזה את התיקונים ואת השעשועים הכי גדולים למעלה, כי זה אף פעם לא ידעו כזה דבר. ואדם הולך לעשות דברים לא טובים, ובדרך הוא עושה התבודדות, בדרך הוא מספר לקדוש ברוך הוא שהוא הולך לעשות דברים לא טובים, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה, עושה מחאה ורצונות. אז כל זה גילה להם, כל זה מתגלה מהתורה של הקפצן העיוור, שאמר שהוא זוכר לאף כלום. נקודה נוספת, שאומר רבי נתן שיש רמז לכל העניין של התפילין. אם הקפצן העיוור היה לו כמה בחינות. כשהוא מספר את הסיפור יש לו כמה בחינות. דבר אחד הוא אמר שאין לו חיזוי בעי על מכלל. קצת בשבוע שעבר התחלנו קצת לדבר על הנקודה הזאת, מה הכוונה שאין לו חיזוי בעי על מכלל. אז הזכרנו שרבנו ארי כותב בספר שנקרא עץ חיים, אז רבנו ארי אומר שכל החושים שבאדם, יש לנו חמישה חושים, ראייה, שמיעה, ריח, דיבור, חוש המישוש. אז כל החושים האלה, הם משתלשלים ממקום עליון מאוד בעולמות הרוחניים. מדוע? מכיוון שהתורה אומרת, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. ואז כל המפרשים מסבירים שכשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא את האדם בצלם וכדמות כל העולמות הרוחניים. אז זה לא כתוב במפורש בתורה, כי זה בתורה שבעל פה, זה בקבלה. בקבלה כתוב את כל סדר, כל סדר העולמות. בקבלה כתוב סדר כל העולמות. והתורה מגלה לנו שהאדם נברא כסדר העולמות. אם יש, רבנו ארי כותב את זה במפורש, אם יש עולם שנקרא עולם האצילות, יש באדם עצמו עולם האצילות. אם יש עולם הבריאה, באדם עצמו יש עולם הבריאה. בכל אדם יש את כל העולמות, את כל המדרגות. וכתוב שיש אורות עליונים מאוד, שאפילו יותר גבוהים מעולם האצילות, ויש אור שנקרא אור האוזן, אחר כך אור החותם, ואור הפה, ואור העיניים, ומהאורות האלה נמשכים אצלנו החושים. מזה שיש אור עליון בעיניים, אז מזה אנחנו רואים. מזה שיש אור עליון שקשור לאוזניים, מזה אנחנו שומעים, וכן הלאה. אז אומר רבנו ארי, כתוב בעץ חיים, שבעיניים היה שתי יציאה של אורות. לא אור אחד יצא, מהאוזניים, מהחותם, מהפה יצא אור אחד. אבל מהעיניים יצאו שתי אורות, שתי מיני אורות שונים לגמרי. שתי מדרגות שונות לגמרי של אורות. אומר, מסבירים תלמידי רבנו ארי, שמזה משתלשל שגם אצלנו, גם אצל האדם, יש שתי מדרגות בראייה. יש ראייה עליונה, יש ראייה תחתונה. אנחנו עכשיו, כל מה שאנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים רק את הראייה התחתונה. עדיין לא זכינו לראייה העליונה. לעתיד לבוא, בעזרת השם, אנחנו נזכה לראייה העליונה. אבל יש צדיקים שהם כבר זכו לסוד הראייה העליונה. וזה מה שהקפצן העיוור גילה להם. שהוא אמר להם, אין לי ראייה בזה העולם כלל, כוונה שלו, בעומק הדבר זה, אין לי כבר, תיקנתי לגמרי את הראייה התחתונה. הראייה שלי לגמרי היא ראייה עליונה. שבוע שעבר קצת דיברנו על זה. מה ההבדל? אז מה הוא רואה? מה הוא רואה? בוודאי שהוא גם רואה כפשוטו דברים רוחניים. אבל גם לגבי הראייה הגשמית שלו, זה כמו הראייה התחתונה. כמו שהראייה התחתונה רואה ערים וגבעות ושמש וירח, כוכבים וים וכל מה שאנחנו רואים, גם בראייה העליונה רואים את זה. אבל בראייה העליונה יש עוד דבר אחד, שאין בראייה התחתונה. בראייה העליונה יש שרואים איך שהקדוש ברוך הוא מקיים ומחיה ומהווה את כל הבריאה להיות בריאה. אז כשאדם רואה, הצדיק שרואה שיש לו את הראייה העליונה, שהוא רואה איזה משהו, הוא רואה איזה דבר יפה, מיד הוא רואה איך הקדוש ברוך הוא מהווה את הדבר להיות, איך הוא בורא אותו, איך הוא מאציל אותו עכשיו להיות. זה מה שאמר להם הקפצן העיוור.
אין לי ראייה בזה העולם כלל. בזה העולם אין לי שום ראייה. מה הכוונה אין לי ראייה? לא שהצדיק לא רואה את העולם. הוא רואה את העולם, אבל הוא התכוון להגיד, אני רואה את העולם בראייה העליונה, לא בראייה התחתונה. לא יהיה מצב, איפה שתיקחו אותי, איפה שתשימו אותי, זה כתוב בלכותי מוהר"ן. אני, שם אני רואה את הקדוש ברוך הוא. אני כבר התעליתי מעל מדרגת ההסתרה, כי כל ההסתרה והשבירה, כך רבנו ארי אומר, זה בראייה התחתונה. כי כל השבירה הייתה בראייה התחתונה. בראייה העליונה זה הכל התיקון. זה לראות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, בכל מצב. אז הקפצן העיוור אומר להם, אין לי חיזוי בעי אלמה, הכוונה, אני בסוד הראייה העליונה. ולכן הוא גם זכה ללאו כלום, והוא זכה לכל הזיכרונות האלה, ולכל השפעות המוחין האלה. אז אומר רבי נתן, שזה דבר נפלא לראות, שבמצוות תפילין נרמס כל העניין הזה. כי בתפילה, במצוות תפילין כתוב בתורה, והיו לזיכרון בין עיניך. לזיכרון, איזה זיכרון בין עיניך? הזיכרון של הסקנים. לפי מה זה היה? לפי בין עיניך. כמה שתתקן את העיניים לזכות לראייה העליונה, ככה אתה תזכה לזיכרון. וככה אתה תזכה גם להשיג את התפילין, שזה מוכין, זה דעת וזה השגה. אז הקפצן העיוור אומר לנו כמה דברים. דבר ראשון זה תיקון העיניים, דבר שני זה הזיכרון, והדבר השלישי זה השגה. כל מה שהוא ממשיך, השגות עצומות ונוראיות בשבילנו, בשביל תיקון כל עם ישראל. אז אומר רבי נתן, איך זוכים לעיניים העליונות? מאיפה נמשך? מאיפה נמשך הבחינה הזאת? כי בוודאי כל אחד מאיתנו, כל יהודי, היה רוצה לעלות מהראייה התחתונה לראייה העליונה. אדרבה, באמת לעמיתה, כל הצער של האדם בעולם הזה, שאין לנו את הראייה העליונה, שאנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו נופלים לתוך מציאויות של העולם הזה. אנחנו פתאום מקפידים על פלוני וזה מצייר אותנו. אבל ברגע שאדם רואה את הקדוש ברוך הוא בכל המציאות, הזאת, ראיית הקדוש ברוך הוא זה נקרא לראות את הטוב, לראות את החסד, מתבטל כל הרע. כל ההרגשות הלא טובות, הייתי באחד מתלמידי הבעל שם טוב שכותב, שכל ההרגשות הלא טובות, אדם עצוב, אדם מפחד, אדם חרד, כל מה שעובר לנו בהרגשות לא טובות, זה הכל יצר הרע. זה נגזר על האדם, ביצבון תוכלנה. שהלחם עצבים. מה זה לחם עצבים? שאדם עצבני. אדם עצבני, אדם מתוח, אדם... כל ההרגשות הלא טובות, השורש שלהם זה ההסתרה של הקדוש ברוך הוא. למה אדם עצוב, למה אדם פחד? כי הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם רואה את הקדוש ברוך הוא, מיד כל ההרגשות שלו מתהפכות מלהיות מהרגשות שליליות, מהרגשות קשות ומרות, להרגשה של חסדים הכי גדולה. זה לא משנה מה יהיה. אם הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, פעם סיפרנו שיש, סיפר לי אחד מהצדיקים, רב עקיבא, שהוא הכיר יהודי, הוא כבר נפטר, קראו לו רב אברום אהרונוביץ', היה אחד מלמד בב צדיקים בירושלים, נפטר לפני 30 שנה בערך, ורב עקיבא היה מאוד בקשר עם רב אברום אהרונוביץ'. אז הוא סיפר לי, רב עקיבא סיפר לי את הסיפור הזה, הוא אמר שבשנה האחרונה לחייו, הוא היה חולה, רב אברום, רק כבר מבוגר, הכניסו אותו לבית חולים. אז בבית חולים היה לו מישהו ששמר עליו. אחד התלמידים שלו, אחד החסידים שלו היה איתו כל הזמן. ובשלב מסוים הכניסו לחדר שלו בחור קצת יותר צעיר שהיה קצת משובש. היה קצת לא נורמלי. אבל שמרו עליו. השומר, רב עקיבא סיפר לי, שהשומר יצא לחמש דקות החוצה. היה צריך לעשות את שם איזה סידור, יצא לרגע החוצה, והוא אמר, חמש דקות, מה זה? בחמש דקות האלה, הבחור הלא נורמלי, מה עשה? לקח כיסא, שם את זה ליד המיטה של רב אברום אהרונוביץ' והשתין עליו. אז כשהשומר חזר לשם, הוא הזדעזע, הוא ראה את זה, הוא הזדעזע, איזה ביזיון, וזה אחד מהצדיקים הכי גדולים בדור, הוא קצת יודע מה זה. אבל מה הוא התפלא? הוא התפלא שהוא ראה שהפנים של רב אברום אהרונוביץ' מאירים כאור שבעת הימים. הוא אומר, לא ראיתי אותו אף פעם מאיר בכזה אור. אז הוא אמר לו, רב אברום, הוא אמר לו, הרבה, איך אתה, מה האור הזה, מה אתה שמח? הוא אומר, מה אני שמח? ריחות של גן עדן יש פה. אז זה נקרא הראייה העליונה, שמיד הצדיק רואה את הביזיונות. אנחנו, כל אחד מאיתנו יודע מה הוא היה עושה, באיזה צעדים הוא היה נוקט, אם לא היה קורה כזה דבר. פעם אמרנו שיש ביזיונות שזה 13 שיטות חיסול יורדות לאדם. פה זה לא 13, פה זה 26, שם הוויה שלם, לתקן את האדם הזה, בכל התיקונים האפשריים. אבל הצדיק מיד רואה
שהביזיונות זה כזה אור גדול, זה כזה אור רוחני גדול, זה סוד הראייה העליונה. מדוע? זה רבנו אומר, שבביזיונות הוא רואה את הצירופים של הקדוש ברוך הוא, הוא רואה שמות הוויה, הוא רואה פה ייחודים, הוא רואה פה עולמות עליונים. איפה מסתתרים? דווקא בתוך הביזיונות. זה נקרא סוד הראייה העליונה. זה הראייה שהשלחה לאיבוד מאיתנו, ודאי שכולנו רוצים את זה. ודאי שכל נשמה יהודית, כל הכיסופים שלה, זה לזכור את לעיניים האלה. זה התכלית, זה לחיות בעולם הזה בגן עדן, שזוכים לסוד הראייה העליונה. איך זוכים לזה? הלכה למעשה, איך זוכים לזה? אז אומר רבי נתן, בהלכות תפילין הלכה A, יש כמה עצות הלכה למעשה לזכות לסוד העיניים האלה. דבר ראשון זה כמובן להתחבר עם הצדיק שיש לו את העיניים האלה. לצדיקים כאלה שיש להם את העיניים להתחבר. למה להתחבר איתם? כי כבר רבנו ארי כותב, וזה מובא גם בגמרא, שברגע שמתחברים עם הצדיק, הצדיק יכול לתת לנו מהמידות שלו, ממה שהוא השיג, ממה שהוא קנה בעבודת השם, על ידי ההתחברות איתו, אנחנו מקבלים ממנו. פעם סיפרנו, על המעשה שהגמרא מספרת על רבי שמעון בר יוחאי, שהוא דיבר בגנות הרומאים, ועל זה הם רדפו אותו, ורצו להרוג אותו. אז הגמרא אומרת, איך זה נודע לרומאים? היה שם בן אדם, קראו לו יהודה בן גרים, ששמע את רבי שמעון מגנה את הרומאים. והוא הלך וסיפר את זה. אבל רש"י וכל המפרשים מסבירים שיהודה בן גרים לא הייתה לו כוונה רעה. הוא לא עשה את זה בזדון. הוא לא היה אדם רשע. הוא פשוט לא נזהר בדיבור שלו. אז הוא סיפר את זה לבני משפחתו. ככה כתוב במפרשים של הגמרא. הוא סיפר את זה לבני משפחתו שרבי שמעון בר יוחאי גינה את הרומאים. ומזה זה נודע. עברו שנים, רבי שמעון כבר עבר את המערה, הגמרא מספר, כבר יצא מהמערה, והשיג כל מה שהוא השיג במערה. מספר את הגמרא שיום אחד, הוא פגש את יהודה בן גרים. כשהוא ראה אותו, הוא אמר, עדיין זה ישנו בעולם, ונתן בו עיניו, ועשהו גל של עצמות. הרי זה דבר נורא מאוד, מה אז, רבי שמעון בר יוחאי, הורג בני אדם, חס ושלום. אחד הצדיקים הכי גדולים בכל הדורות, שגילה לעם ישראל את הזוהר הקדוש, וכתוב שאלה את כל הגבורות, מיתק את כל הגבורות בחסדים ובאהבת ישראל, כתוב. מה שכתוב, ענן בחביבות הטליה, זה המתקת כל הדינים מצד אהבת ישראל. איך זה יכול להיות על בן אדם שעשה שגיאה, שגג. איך זה יכול להיות, נתן בו עיניו והרג אותו, עשה אותו גל של עצמות? אלא ודאי שהכוונה של הגמרא זה כוונה אחרת לגמרי. ודאי שרבי שמעון בר יוחאי לא, חס ושלום, לא הרג את יהודה בן גרים. דבר ראשון שרבי שמעון בר יוחאי אמר, נכון שאתה לא נזהרת, אבל בזכותך זכיתי להיות במערה. בזכותך זכיתי לכל ההשגות האלה. ועכשיו אני מכיר לך טובה, ואתה עדיין ישנו בעולם. זאת אומרת, העולם הזה עדיין מבלבל אותך. ונתן בו את עיניו. מה זה נתן בו את עיניו? רבי שמעון בר יוחאי שזכה לעיניים העליונות. לכן כתוב בזוהר, תחזי, בוא תראה, זכה לעיניים העליונות. נתן ליהודה בן גרים את העיניים שלו, ואז גילה לו את כל העצמיות שלו, גילה לו את כל התיקונים שהוא צריך לעבור, זה עשה הוא לגל של עצמות, גילה לו את הפנימיות שלו. אז זה שמתקרבים לצדיק, אז זה ההצעה הראשונה. הלכה למעשה, זה קודם כל שאנחנו זוכים להתקרב לצדיקים כאלה, שבאמת זכו לתחזי, זכו לעיניים העליונות, ועל ידי ההתקרבות הם נותנים בנו, הם מאירים בנו את זה. זה הצעה ראשונה. עצה שנייה, רבי נתן אומר שזה יסוד מאוד מאוד גדול הדבר הזה. כל הראייה התחתונה, כל מה שאנחנו לא יכולים לעלות מהראייה התחתונה לראייה העליונה, אומר רבי נתן זה בגלל תאוות העולם הזה, מידות לא טובות, ובפרט התאווה הידועה. לכן התורה מזהירה אותנו, לא תטור, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כי התאוות של העולם הזה בכלל, ובפרט התאווה הידועה, הם עצמם משאירות אותנו כל הזמן בראייה התחתונה. למה אנחנו לא זוכים לקבל את העיניים העליונות? כל יהודי שיודע שזה מן הסתם רובנו ככולנו, שעדיין לא זכינו לראייה העליונה, זה צריך לדעת כי עדיין לא השתחררנו, לא יצאנו. לא זכינו להתיר מעל עצמנו את הכבלים, את האזיקים של הסמך מם, שזה התאווה הידועה. ככל שאדם זוכה לתקן ולתאר את הבחינה של התאווה הידועה, צריך לדעת בזה, אומר רבי נתן, בזה הוא זוכה לקבל את העיניים העליונות. לכן רבנו אומר בחיים מוהר"ן, אומר רבנו אומר, הרבה צדיקים עבדו על זה,
אבל עדיין נשאר בהם משהו שבמשהו. משהו שבמשהו, זה בכלל לא בגדר, זה לא בגדרים שלנו. המשהו שבמשהו זה צדיקים נוראים מאוד. ורבנו מעיד, בחיים מוהר"ן זה כתוב, רבנו מעיד. הוא אומר, ושנים עבדתי על המשהו שבמשהו. שלא יישאר אפילו משהו שבמשהו, ואז הוא זכה להיות הקפצן העיוור. אז הוא זכה להשיג את, את הסוד של הקפצן העיוור. אומר רבי נתן, כי כפי כמה שאדם זוכה לצאת מהתאוות של העולם הזה, מידות לא טובות, ובפרט מהתאווה הידועה, ככה אדם זוכה לקבל את העיניים העליונות. זה העצה השנייה. אבל בדורות שלנו, צריך לדעת, לכאורה רבנו אמר לנו פה, רבנו רבי נתן גילו לנו דבר, מה נעשה בדורות שלנו, שכל הדור הזה זה אין סוף, זה הקרנות, זה נקרא הקרנות, הקרנות של אתרים, הקרנות של מולקולות של התאווה. פעם היה, הכימאים היו אומרים שיש מולקולות באוויר, חנקן וחמצן. מי שזוכר מכיתה A, יש מולקולות של חנקן וחמצן. אבל תדעו לכם שאני לא יודע אם הכימאים המודרניים, המתקדמים, יודעים את זה. היום כבר זה לא מולקולות של חנקן וחמצן. זה, יש שלוש מולקולות, תאוות ממון, תאווה ידועה וגאווה. אדם יוצא החוצה, לקח אוויר, הוא נשב את המולקולות האלה. זה הדור, זה כזה יצר גדול יש. אז לכאורה רבן אומר, תתקן את התאוות ואז תזכה לעיניים העליונות. אבל אמרת לי יצא שם, מה אני אעשה עם זה? אם אני רק נושם אוויר כזה, איך אני אתקן את זה? אז אומר רבנו, מה שאמרנו קודם, רבנו אמר, גם זה רק נדמה שאי אפשר, רק שקשה. אלא מה לעשה? רבנו אומר, אתה תעשה את ההשתדלות שלך, להיות סור מרע ועשה טוב. אבל העיקר זה לא משנה מה יקרה. עלית, ירדת, לא משנה מה עובר עליך, אל תפסיק לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אני רוצה את האמת. זאת אומרת, תדע לך. מה אנחנו בעצם לומדים מדברי רבנו? שאנחנו צריכים לדעת, אם אדם רוצה להיות בעולם הזה בגן עדן, זה אפשרי. יש, זה רבנו אומר את זה. אדם יכול להיות בעולם הזה בגן עדן, כי גן עדן זה רוחני, זה לא מקום פיזי, זה מדרגה רוחנית. כל אחד, כדי להיות בגן עדן, אתה צריך לצאת מהתאוות של העולם הזה. תדע את זה, וכל הזמן תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות בגן עדן, אני לא רוצה להיות בגיהנום, לא רוצה להיות בכל השיגונות האלה. זה סתם שיגונות, משגעים אותי, כל היום מבלבלים אותי כאלה שיגונות. כשאדם יודע את זה, ויהיה עקשן בדעתו, אפילו שיש כאלה מולקולות באוויר, ואפילו שיש כאלה ניסיונות, והיום יש תחרות, הם מספרים לי, יש אנשים שאומרים לי, יש את התאווה הכי גדולה בעולם, אני הכי גרוע בעולם, יש כזה תחרות הפוכה, כל אחד בא ומספר שהוא הכי גרוע בעולם. יש כאלה שאמרו לי שהם חושבים שהם בכלל לא נשמה יהודית מרוב התאוות שלהם. קודם כל צריך לדעת, אדרבה, ליהודי תמיד יהיה תאוות יותר מאשר גוי. גוי הוא פשוט, יש לו מקום מסוים. יהודי זה כיסא הכבוד, זה אין סוף, אם הוא נופל לתאוות, זה אין סוף תאוות יש לו. אבל על ידי הרצונות, הכיסופים, הידיעה, שזה לא האמת. האמת זה להיות בגן עדן, שאם אני אזכה לצאת מהתאוות, אני אזכה להיות בגן עדן. או ברגע שנזכה ללכת בדרך הזאת, אז הרבי נתן כותב, בוודאי האדם יצא לצאת מכל התאוות. ואל תתבלבל ממה שעובר עליך עכשיו. לא משנה מה עובר עליך עכשיו. היצר יכול להכניס בך את כל מי המבול. אל תתבלבל מזה. תגיד לקדוש ברוך הוא, כן, עובר עליי מי המבול עכשיו, ויש לי את הסרטים הכי הכי קשים בעולם, עוברים לי בתוך המחשבה, זה שקר ואני לא רוצה את זה. למה? כי אני רוצה להיות בגן עדן, אני לא רוצה, זה גיהנום, אני לא רוצה להיות בגיהנום, אני רוצה להיות בגן עדן. אז רבנו ורבי נתן, על פי שתי עדים יקום דבר, שניהם אומרים במפורש, על ידי זה יזכה אדם לצאת מכל התאוות שלו, ולזכות לעיניים העליונות. זה העצה השנייה. אמרנו, העצה הראשונה זה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק, והעצה השנייה זה לדעת תאוות העולם הזה, מידות העולם הזה, כל המידות האלה, הכל רק מורידות אותנו. ולזכות לגן עדן, לעיניים העליונות, זה על ידי שאנחנו יוצאים מהתאוות. והעצה השלישית, אומר רבי נתן, שזה עיקר שמירת העיניים. התורה לימדה אותנו מצווה מהתורה, מצוות לא תעשה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יש מצווה מהתורה, מדאורייתא לשמור את העיניים. דבר אחד מה שדיברנו, אז אומר, בברסלב תמיד אמרו שיש חלק יותר גבוה בשמירת העיניים, וזה לשמור את העיניים מהעין הרע. לא להקפיד על אף יהודי בעולם. זה, רבנו מדבר מאוד חזק על הנקודה הזאת, שהעולם כולו מלא
מלא הקפדות, זה כל רגע ורגע, מי שסיפר לי, הוא הלך להתבודדות, הוא רצה להתחזק באהבת ישראל, הוא אומר, ויורד לי הקפדות כאלה, כמעט, מההתבודדות כמעט הלכתי להרביץ למישהו. מאיפה זה, איך זה יכול להיות? אז כתוב, בזוהר הקדוש כתוב, שלפני הגאולה יורדים גבורות לעולם, יורדים הקפדות, זה הגבורות שיורדים, זה יורדים גבורות. אז ההמתקה, התיקון של הגבורות האלה, זה בונה, הזוהר אומר, זה בונה את המלכות, זה בונה את השכינה, זה בונה את הגאולה, ההמתקה של הגבורות. מה זה נקרא ההמתקה של הגבורות? אז הבן אומר בליקוטי מוהר"ן, להפוך כעס והקפדה לרחמים. אתה כועס על פלוני שהוא מתנהג ככה, כך וכך, אז רבנו אומר, תרחם עליו שהוא מתנהג ככה וכך. אתה רואה עכשיו בן אדם שמתנהג לו בסדר. הפוך, תרחם עליו שהוא מתנהג בצורה כזאת. אם יש איזה שוטה שאומר, אני אתקן את כל עם ישראל. זה, ברגע שאני אבטל את התורה מעם ישראל, אני מתקן את כל עם ישראל. העיקר שלא יהיו לומדי תורה. אז בוודאי שזה מעורר הקפדה וכעס בכל מי שיש בו קצת דעת. אז אדרבה, צריך לרחם, איזה מסכן, איזה... אם הוא, יכול להיות שלא, אם הוא יהודי. נניח, אנחנו מנראים שהוא יהודי. אם הוא יהודי, אם הוא יהודי שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו, מסכן יהודי נמצא במקום כזה שנלחם נגד כל התורה. אז כל ההקפדות שאנחנו מרגישים, אז צריך לדעת, היום איפה שיש שלושה יהודים ביחד, יש שלוש בחזקת שלוש מחלוקות. וזה הנוסחה, זה הנוסחה. ארבע זה ארבע בחזקת ארבע. זה כל אחד יש לו ארבע דעות לחלוק על השני. זה הביא נוסחה מתמטית מאוד מורכבת, מאוד מסובכת. איך כל כך הרבה מחלוקות יש. אנשים יושבים במשרד אחד. כל אחד יש לו איזה משהו כזה, הוא צריך לעשות איזה עבודה, לרשום כמה דברים, איזה פקיד, וכל היום רק מחלוקות. או שהם חולקים ביניהם, או שהם מספרים איך הם חולקים על אחרים. למה זה? מדוע? מה הסיבה? כי זה... זה הזוהר הקדוש שאומר, יורדות גבורות לעולם. גבורות זה באמת, זה אורות רוחניים מאוד מאוד גבוהים. זה קדושה מאוד גבוהה שיורדת לעולם. ואין לנו כלים לקבל אותם, אז זה מצטייר אצלנו בצורה של מחלוקות. אנחנו צריכים לדעת, זה מה שרבנו גילה, שהמדרגה הכי גבוהה של שמירת העיניים, זה לשמור את העיניים מהקפדה. לא להקפיד על אף יהודי. אמנם זה לא קל, זה הרבה פעמים קשה. ובפרט להשתדל מאוד מאוד לא להקפיד על מי שאתה צודק שהוא לא מתנהג בסדר. כי זה הבעיה. אם הוא צודק בזה שהוא מתנהג לא בסדר, אז ודאי שאני צריך לא להקפיד עליו, הוא צודק. תהיה אמיתי, הוא צודק. הוא העיר לך הערה, הוא הוכיח אותך, לא משנה, עשה לך משהו, הוא צודק. הבעיה הגדולה זה שהשני לא צודק. בא אליך בן אדם, עכשיו בנה תיאוריה שלמה שאתה... הכי מזיק פה בכל האזור הזה, ואתה הכי מקולקל, ורק אתה נושם פה, אתה מרעיל את כל האווירה. שאתה רואה, הבן אדם הזה, חצי משוגע מה שהוא מדבר איתי. אז פה מתעוררות הגבורות, ההקפדות, כי הוא באמת לא צודק. אז אנחנו לא אומרים, אנחנו לא הופכים אותו להיות צודק. לא, נכון, אתה צודק. הוא באמת לא צודק. באמת זה שעכשיו מבזה אותך, חולק עליך, הוא לא צודק. אבל אתה תהיה כזה... בכזה מקום תרחם עליו על זה שהוא, תראה איזה מסכן. תראה איזה מסכן שיש לו כאלה דמיונות, כאלה בלבולים שהוא חולק עליך. וצריך לדעת, יכול להיות שבעולם המעשה, צריך לקחת אותו אולי לדין תורה, אולי אפילו יש מקומות, אולי צריך להרביץ לו. אבל בלי הקפדה. בלי הקפדה. אם דעת תורה אמיתית זה להרביץ לו, אז איך תן לו מכות, לא נורא. אבל אל תקפיד עליו. אל תקפיד עליו. איפה מצאנו את זה? זה דוד המלך. דוד המלך. ששימי בן גירה כי ללא כללה נמרצת, וזה היה ניסיון עצום לדוד המלך, אז דוד המלך אמר לאבישי בן צוריה, אל תהרוג אותו, כי זה השם אמר לו כלל. קודם כל הוא ביטל את כל הכעסים, את כל ההקפדות שלו. הוא היה נקי, חלל פנוי, ליבי חלל בקרבי. לא היה לו שום כעס ושום הקפדה על שימי בן גירה. אחר כך, שלפני פטירתו, הוא אמר לשלמה המלך, ועשית לו כחוכמתך. מה זה ועשית לו כחוכמתך? אם הוא לא יקבל תיקון, אז זה שהוא קילל אותי כללה נמרצת, אז הוא יסבול בעולם הבא. הוא יסבול גיהנום, הוא יסבול תיקונים. דוד המלך שאמר לשלמה המלך, תקפיד עליו, תעשה מה שצריך, זה לא בא מכעס והקפדה על שמי בן גירה. זה הפוך, זה בא מרחמים על שמי בן גירה. כי לפעמים בעולם העשייה כן צריך להגיב, כן צריך להתנהג. צריך ללכת לדעת תורה, צריך ללכת להרביץ, לא משנה מה צריך לעשות. זה מה שהדעת תורה. אבל...
אבל בפנימיות שלנו, אנחנו צריכים להפוך כל הזמן כעסים לרחמים. על מי שאנחנו כועסים לרחם, ואז זוכים, לאט לאט, זוכים להגיע לעיניים העליונות. ועכשיו, מי שנסע לרבנו, או מי שמתכוון לנסוע לרבנו, אז שידע שבכל נסיעה לרבנו, הוא מזמין עליו עוד מהלך שלם של ניסיונות, של ביזיונות, כי זה הצדיק. רבנו אמר, פנים בעולם הזה, פעלתי אצל השם יתברך, הבאתי לכם מתנה, שהוא חזר מארץ ישראל, אז הוא אמר, הבאתי לכם מתנה טובה, שפנים לא יהיה לכם. מה זה פנים לא יהיה לכם? אמר, תראה, אולי אתה תהיה אדמור, אולי תהיה רב, אולי תהיה מקובל אלוקי, אולי תהיה גדול וזכה הרבים. והרבה אנשים יגידו לך כבוד הרב, והתבטלו אליך. אז איך זה יסתדר? ואם במקרה הרב הזה הוא חסיד ברסלב, איך זה יסתדר? אז רבנו אמר, זה שפעלתי בשבילכם. אתה צריך להיות מקובל, אדמור, רב, מזכה הרבים. בסדר, אין לך, זה התיקון שלך, אתה חייב לעשות את זה, אז יכבדו אותך. אל תדאג, אני אסתדר שיהיו כמה אנשים, אל תדאג, איך שאתה זה, הם ימחקו לך את כל הכבוד הזה. זה, יש, אצל רבנו רואים את זה. פעם מישהו בא ואמר לי, אתה יודע, עכשיו אני מתחיל למסור שיעורים, הוא תלמיד חכם, והוא מסר שיעורים, מתחיל למסור שיעורים בגמרא, בישיבה. הוא אומר, מתחיל להגיד לי כבוד הרב. שהמגרש היה מקורב לרבנו, אמר, אני מפחד מהגאווה. אמרתי לו, אל תדאג. רק תגיד, הרדי מקשר את עצמי כל יום בבוקר, אני מבטיח לך, לך תלווה את גמרא, יקראו לך כבוד הרב. רבנו כבר ימצא מישהו, שאתה תפגוש אותו, ברגע אחד הוא ימחוק לך את כל הכבוד הזה שקיבלת. אחרי 3 חודשים הוא חזר לי, אומר לי, אתה לא יודע עד כמה צדקת. הוא אומר, יש מישהו, ברגע שאני קצת מקבל קצת יותר מדי כבוד, ב-30 שניות הוא מוחק את הכל. זה בדרך כלל מוצאים, ברוך השם, בכל אחד מוצאים את מי שיעשה את זה. לא, ברור, עולם שלם, משפחה, אישה, ילדים, שהקדוש ברוך הוא ידאג תמיד, שכל זה לדאוג שלא נרים את הראש. אז זה התיקון. התיקון, כל זה שאנחנו הולכים בדרך הזאת, בדרך, זה הרבה, לפעמים הרבה ביזיונות, לפעמים כאלה צמצומים, אבל צריך לדעת, כשאדם הולך בדרך של הצדיק, אז אנחנו לא יודעים את זה. לפעמים בדרך גם לא מראים את זה לאדם. באמת, אדם הולך בדרך להיות ממש כמו רבנו. ראינו את זה, אנשים שסבלו כל מיני תיקונים, בדרך לא רואים את זה, אבל כל עוד האדם הולך עם הצדיק, בוודאי ובוודאי שיזכה לכל זה. כל אחד מאיתנו יכול להיות הקפצן העיוור בעצמו. יהי רצון שיזכה לזה.